Perek Yud Tet. Massa Mitzrayim, הנה אדוני רוכב על עב קל ובא מצרים, ונעו אלילי מצרים מפניו ולבב מצרים ימס בקרבו. וסכסכתי מצרים במצרים, ונלחמו איש באחיו ואיש ברעהו, עיר בעיר, ממלכה בממלכה. ונאבקה רוח מצרים בקרבו, ועצתו אבליה, ודרשו אל האלילים ואל האיתים ואל האובות ואל הידעונים. וסיכרתי את מצרים ביד אדונים קשה, ומלך עז ימשול בם, נאום האדון אדוני צבאות. ונשתו מים מהים, ונהר יחרב ויבש. והאזניחו נהרות, דללו וחרבו יאורי מצור, קנה וסוף קמלו. ערות על יאור, על פי יאור, וכל מזרע יאור יבש נידף ואיננו. וענו הדייגים ואבלו, כל משליחי ויאור חכה, ופורסי מכמורת על פני מים אומללו, ובושו עובדי פשתים סריקות ואורגים חורי. והיו שתותיה מדוכאים, כל עושה סכר עד מנפש. אך אבילים שרי צוען, חכמי יועצי פרעו, עצה נבערה, איך תאמרו אל פרעו בן חכמים אני, בן מלכי קדם? הים איפה חכמך? ויגידו נלך, וידעו מה יעץ אדוני צבאות על מצרים. נועלו שרי צוען, נשאו שרי נוף, הטעו את מצרים פינת שבטיה. אדוני מסך בקרבה רוח עבעים, והטעו את מצרים בכל מעשהו, כהתפעות שיקור וכיאו. ולא יהיה למצרים מעשה, אשר יעשה ראש וזנב כיפה ואגמון. ביום ההוא יהיה מצרים כנשים, וחרד ופחד מפני תנופת יד אדוני צבאות, אשר הוא מניף עליו. והייתה אדמת יהודה למצרים לחגה, כל אשר יזכיר אותה אליו יפחד, מפני עצת אדוני צבאות אשר הוא יועץ עליו. ביום ההוא יהיו חמש ערים בארץ מצרים, מדברות שפת כנען, ונשבעות לאדוני צבאות, עיר ההרס יאמר לאחד. ביום ההוא יהיה מזבח לאדוני בתוך ארץ מצרים, ומצבה אצל גבולה לאדוני. והיה לאות ולעד לאדוני צבאות בארץ מצרים, כי יצעקו אל אדוני מפני לוחצים, וישלח להם מושיע ורב והצילם. ונודע אדוני למצרים, וידעו מצרים את אדוני ביום ההוא, ועבדו זבח ומנחה, ונדרו נדר לאדוני ושילמו. ונגף אדוני את מצרים נגוף ורפו, ושבו עד אדוני ונעתר להם ורפאם. ביום ההוא תהיה מסילה ממצרים אשורה, ובא אשור במצרים ומצרים באשור, ועבדו מצרים את אשור. ביום ההוא יהיה ישראל שלישייה למצרים ולאשור, ברכה בקרב הארץ, אשר ברכו אדוני צבאות לאמור, ברוך עמי מצרים, ומעשה ידי אשור, ונחלתי ישראל.